פרק כ"ח. ויקהל דוד את כל שרי ישראל, שרי השבטים ושרי המחלקות המשרתים את המלך, ושרי האלפים ושרי המאות ושרי כל רכוש ומקנה למלך ולבניו, עם הסריסים והגיבורים ולכל גיבור חיל אל ירושלים. ויקום דוד המלך על רגליו ויאמר, שמעוני אחי ועמי, אני עם לבבי לבנות בית מנוחה לארון ברית אדוני, ולהדום רגלי אלוהינו, והכינו אותי לבנות. והאלוהים אמר לי, לא תבנה בית לשמי, כי איש מלחמות אתה, ודמים שפכת. ויבחר אדוני אלוהי ישראל בי, מכל בית אבי, להיות למלך על ישראל לעולם. כי ויהודה בחר לנגיד, ובבית יהודה בית אבי, ובבני אבי, בי רצה להמליך על כל ישראל. ומכל בניי, כי רבים בנים, נתן לי אדוני, ויבחר בשלמה בני, לשבת על כיסא מלכות אדוני על ישראל. ויאמר לי, שלמה בנך הוא יבנה ביתי וחצרותי, כי בחרתי בו לי לבן, ואני אהיה לו לאב. והכינותי את מלכותו עד לעולם, אם יחזק לעשות מצוותי ומשפטי כיום הזה. ועתה לעיני כל ישראל, קהל אדוני ובאוזני אלוהינו, שמרו ודרשו כל מצוות אדוני אלוהיכם, למען תרשו את הארץ הטובה, והנחלתם לבניכם אחריכם עד עולם. ואתה שלמה בני, דע את אלוהי אביך ועובדהו בלב שלם ובנפש חפצה, כי כל לבבות דורש אדוני, וכל יצר מחשבות מבין. אם תדרשנו יימץ לך, ואם תעזבנו יזניחך לעד. ראה עתה, כי אדוני בחר בך לבנות בית למקדש, חזק ועשה. וייתן דוד לשלמה בנו את תבנית האולם ואת בתיו, וגם זקיו ועליותיו וחדריו הפנימים, ובית הכפורת. ותבנית כל אשר היה ורוח עמו לחצרות בית אדוני ולכל הלשכות סביב, לאוצרות בית האלוהים ולאוצרות הקודשים, ולמחלקות הכהנים והלוויים, ולכל מלאכת עבודת בית אדוני, ולכל כלי עבודת בית אדוני. לזהב במשקל לזהב, לכל כלי עבודה ועבודה, לכל כלי הכסף במשקל, לכל כלי עבודה ועבודה. ומשקל למנורות הזהב ונרותיהם זהב, במשקל מנורה ומנורה ונרותיה, ולמנורות הכסף במשקל למנורה ונרותיה, כעבודת מנורה ומנורה. ואת הזהב משקל לשולחנות המערכת, לשולחן ושולחן, וכסף לשולחנות הכסף. והמזלגות והמזרקות והכסבות זהב טהור, ולכפורי הזהב במשקל לכפור וכפור, ולכפורי הכסף במשקל לכפור וכפור. ולמזבח הקטורת זהב מזוקק במשקל, ולתבנית המרכבה הקרובים זהב לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. הכל בכתב מיד אדוני עלי השכיל כל מלאכות התבנית. ויאמר דוד לשלמה בנו, חזק ואמץ ועשה,
אל תירא ואל תחת, כי אדוני אלוהים אלוהי עמך, לא ירפך ולא יעזבקה, עד לכלות כל מלאכת עבודת בית אדוני. והנה מחלקות הכהנים והלוויים לכל עבודת בית האלוהים, ועמך וכל מלאכה, לכל נדיב בחוכמה, לכל עבודה, והשרים וכל העם לכל דבריך. פרק כ"ט. ויאמר דוד המלך לכל הקהל, שלמה בני אחד בחר בו אלוהים נער ורך, והמלאכה גדולה, כי לא לאדם הבירה, כי לאדוני אלוהים. וככל כוחי הכינותי לבית אלוהי, הזהב לזהב, והכסף לכסף, והנחושת לנחושת, הברזל לברזל, והעצים לעצים, אבני שוהם ומילואים, אבני פוך ורקמה, וכל אבן יקרה, ואבני שיש לרוב. ועוד, ברצותי בבית אלוהי, יש לי סגולה זהב וכסף, נתתי לבית אלוהי למעלה מכל הכינותי לבית הקודש. 3,000 כיכרי זהב מזהב אופיר, 7,000 כיכר כסף מזוקק, לטוח קירות הבתים. לזהב לזהב ולכסף לכסף, ולכל מלאכה ביד חרשים, ומי מתנדב למלות ידו היום לאדוני. ויתנדבו שרי האבות, ושרי שבטי ישראל, ושרי האלפים והמאות, ולשרי מלאכת המלך. ויתנו לעבודת בית האלוהים זהב כיכרים 5,000, ואדר קונים ריבו, וכסף כיכרים 10,000, ונחושת ריבו, ו8,000 כיכרים, וברזל 100,000 כיכרים. והנמצא איתו אבנים, נתנו לאוצר בית אדוני על יד יחיאל הגרשוני. וישמחו העם על התנדבם, כי בלב שלם התנדבו לאדוני, וגם דוד המלך שמח שמחה גדולה. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו, מעולם ועד עולם. לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ובארץ, לך אדוני הממלכה והמתנשא לכל לראש, והעושר והכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל, ובידך כוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל. ואתה אלוהינו, מודים אנחנו לך, ומהללים לשם תפארתך. וכי מי אני, ומי עמי, כי נעצור כוח להתנדב כזאת? כי ממך הכל, ומידך נתנו לך. כי גרים אנחנו לפניך, ותושבים ככל אבותינו, קצל ימינו על הארץ, ואין מקווה. אדוני אלוהינו, כל ההמון הזה, אשר הכינונו לבנות לך בית לשם קודשך, מידך הוא, ולך הכל. וידעתי אלוהי, כי אתה בוחן לבב, ומשרים תרצה. אני ביושר לבבי התנדבתי כל אלה, ועתה עמך הנמצאו פה, ראיתי ושמחה להתנדב לך.
אדוני אלוהי אברהם, יצחק וישראל אבותינו, שומרה זאת לעולם, ליצר מחשבות לבב עמך, והכן לבבם אליך. ולשלמה בני, תן לבב שלם, לשמור מצוותיך, עדותיך וחוקיך, ולעשות הכל, ולבנות הבירה אשר הכינותי. ויאמר דוד לכל הקהל, ברכו נא את אדוני אלוהיכם, ויברכו כל הקהל אדוני אלוהי אבותיהם, ויקדו וישתחוו לאדוני ולמלך, ויזבחו לאדוני זבחים, ויעלו עולות לאדוני, למחרת היום ההוא, פרים אלף, אלים אלף, כבשים אלף, ונזקיהם וזבחים לרוב לכל ישראל. ויאכלו וישתו לפני אדוני ביום ההוא בשמחה גדולה, וימליכו שנית לשלמה בן דוד, וימשחו לאדוני לנגיד ולצדוק לכהן. וישב שלמה על כיסא אדוני למלך תחת דוד אביו, ויצלח, וישמעו אליו כל ישראל, וכל השרים והגיבורים, וגם כל בני המלך דוד, נתנו יד תחת שלמה המלך. ויגדל אדוני את שלמה למעלה לעיני כל ישראל, וייתן עליו הוד מלכות, אשר לא היה על כל מלך לפניו על ישראל. ודוד בן ישי מלך על כל ישראל, והימים אשר מלך על ישראל 40 שנה. בחברון מלך 7 שנים, ובירושלים מלך 33. וימות בשיבה טובה, שבע ימים עושר וכבוד, וימלוך שלמה בנו תחתיו, ודברי דוד המלך, הראשונים והאחרונים, הנם כתובים על דברי שמואל הרואה, ועל דברי נתן הנביא, ועל דברי גד החוזה. עם כל מלכותו וגבורתו, והעיתים אשר עברו עליו ועל ישראל, ועל כל ממלכות הארצות.